שלום לכם, תודה שאתם מצטרפים אלינו. אנחנו כאן עם חיים חדשים, סדרת התוכניות עם הרב דוקטור מיכאל לייטמן. שלום לך, הרב לייטמן. שלום לכולכם. שלום, יעל אשד הראל. שלום. מספר התוכנית שלנו היום הוא 1288, ואנחנו נשוחח עם הרב לייטמן על סיטואציה מהחיים, מצב מהחיים, לא פשוט, מורכב אפילו, וננסה ללמוד ממנו איך להתבונן על הדברים מתוך תפיסת העולם האינטגרלית בדרך לחיים חדשים. תהיו איתנו, יהיה מרתק. יעל, בואי תפתחי בבקשה. הפעם אנחנו רוצים להביא נושא שלקוח בעצם מדילמה שהיא קצת יותר רחבה, לא אישית. יש לנו כאן עיר, עיר מתפתחת, שקיים בה מחסור של אלפי יחידות דיור, גם לזוגות צעירים וגם לאנשים נוספים שרוצים להגיע ולחיות באותה עיר, עיר מאוד מאוד טובה. האגף לתכנון ובנייה הקצה שטח לשכונות חדשות. השטח הזה הוא בעצם על חשבון דיונות, אזור טבעי שנמצא בשולי העיר. וכאן מתחיל בעצם הקונפליקט. כי העירייה מאוד מאוד רוצה לקדם ולבנות לתושבים שלה באמת בניינים חדשים, שכונות חדשות, ממש אלפי יחידות דיור באותו אזור שהוקצה לבנייה. ואילו כל הגורמים של שמורות של שמירת הטבע מתנגדים, גם הגופים הממשלתיים וגם גופים אחרים, והם אומרים שזה מפר את האיזון. כשהתושבים חלוקים, התושבים, חלק מהתושבים רוצים טבע, חלק מהתושבים הם בעד בנייה לזוגות צעירים. זאת אומרת, כל אחד יש לו זווית ראייה אחרת בתוך כל ההסתכלות הזאת. ומה שאנחנו רוצים להבין ממך בתוכנית הזאת, בראייה אינטגרלית, מה יותר חשוב? בעצם הדאגה לדיור ולתושבים, או שמירה על ערכי הטבע, איך להסתכל בכלל על האיזון הזה בין האדם לבין הטבע בתוך כל הסיפור המורכב הזה? לא פשוט. לא פשוט. אני לא יודע איך להכריע בזה ומה להגיד. חשובים מאוד, ודאי, ביתים לאנשים, אבל לא פחות חשוב הטבע. ואני הייתי, אם כך אומרים לי, בלי להיכנס לכל הבעיה, הייתי מכריע לכיוון הטבע. מה זאת אומרת לכיוון הטבע ולמה? אלפי יחידות דיור חסרות לנו בעיר, זאת עובדה. אנחנו חיים פה, יש לנו ילדים, הם מתחתנים, צריכים בתים. חסרות היום אלפי יחידות דיור, זה עובדה. יש בפנינו עכשיו בעצם בגדול שתי אופציות. אופציה אחת זה לפלוש למרחב חדש, לאותה דיונה, ולבנות עליה שכונה חדשה. ברור. אם זה לא יאושר ונחליט שזה לא נכון לעשות את זה, הבעיה לא נפתרה, חסרות לנו אלפי יחידות דיור. איפה אנחנו נשים אותם? אנחנו נבוא אל פנים העיר, שהיא עכשיו כבר מיושבת, ואנחנו נגביר בתוכה את הצפיפות. יש שתי אפשרויות להגביר את הצפיפות, או לצופף ממש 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 את השכונות הקיימות, או להרים אותם לגובה. אומרים האנשים שהם מתנגדים לפתרון הזה, אנחנו לא רוצים להיות בהונג קונג, למצוא את עצמנו כמו בקופסאות גפורים עד השמיים. זה לא איכות חיים, לא מתאים לנו הסגנון הזה. עדיף לנו, פחות דיונה אחת, יש לנו הרבה דיונות, פחות דיונה אחת, ושנגור כמו אנשים נורמליים. זאת אומרת, הדברים פה, אפשר לראות אותם מכמה נקודות מבט. לכן אני שואל, לי לא נוח שאני גר היום במרכז העיר בשכונות הוותיקות, שבמקום הבניין הנחמד שלי עם 4 קומות, פתאום תהפוך אותו לבניין של 20 קומות. לא מתאים לי לגור ב-20 קומות, ושסביבי הכל יהיה 20 קומות שאני לא רואה בכלל את השמיים. זה נקרא הנחות של בני אדם. האם להוריד את איכות החיים שלך, נאמר שאתה, אדם בגילך, בטח אתה גר בשכונות הוותיקות, עכשיו אתה רוצה שנעשה לך פה, אתה מבין? משנים לך בכלל לצורת החיים, או לקחת דיונה בשולי העיר. אז זאת הדילמה. איך אתה עכשיו רואה את הדברים? אני רואה שאם אנחנו לוקים משהו מהטבע, זה כבר לוקים ומקלקלים. אנחנו יכול להיות שבעוד כמה שנים נצטער על זה, ובטוח שנצטער, אבל זה כבר יהיה מאוחר. אנחנו הורסים את הצורה הזאת של טבע היפה וטבעי. אנחנו בני האדם, אנחנו גם הרי חלק מהטבע, לא? מאיפה לא, באת? אתם לא מהטבע, אתם לא באים לא מצד הטבע, אתם באים כדי להרוס את הטבע. ולכן אני לא מסכים אתכם. אל תגידו לי מילים כאלה, שאתם מהטבע. מה יש לכם מהטבע? חתיכת בשר? לא, אבל כל הצורת הקיום שלך זה לא מהטבע. ואתה לא מתחשב בהטבע. ומה שאתה עשית עם כדור הארץ זה נגד הטבע. תראה מה שעשית עם האוויר, עם המים, עם כל דבר. אז אל תגיד שאתה נמצא יחד עם הטבע ועוד יותר. אני רגע רוצה להעמיק פה את השאלה. אם אני הייתי נמלה, הייתי גר איפה? בקן של נמלים. כן. הייתי בונה קן של נמלים וגר בתוכו. ונמלה אחרת הייתה אולי משתייכת לחבורת נמלים אחרת, והיא הייתה גם כן שייכת לאיזה קן נמלים, והיא הייתה גרה בתוכו, בונה אותו בתוך האדמה, חופרת, עושה כל מה שהיא צריכה. אז למה לנמלים מותר לסדר לעצמם יחידות דיור, ולנו בני האדם אסור? למה זה נקרא פעולה לא טבעית? עוד יותר מזה, אסור לך להרוס להם את הקן הנמלים הזה. בסדר, אני לא בא להרוס, אני רוצה לבנות לעצמי, קן נמלים גם כן, גם אני צריך בית. לא, אתה הורס את הטבע, אתה הורס את הסביבה, אתה לא חלק מן הטבע. הנמלה חלק מהטבע? כן, ודאי. למה אני לא? אתה בא עם הידיים שלך מלוכלכות, עם השכל שלך אגואיסטי, עם הרצון שלך שאתה רוצה להכל לסדר לנוכחותך, כנגד כל חוקי הטבע, שאתה לא מבין אותם, לא מרגיש אותם ולא רוצה להבין ולהרגיש, אלא הכל לעשות מה שנראה לך היום שנוח. וזהו, ואז אתה עושה את זה. ומה שיקרה מחר לא אכפת לך, שאנחנו כבר היום אוכלים את התוצאות הרעות האלה ממה שעשינו במשך עשרות שנה האחרונות. ומה זה פגע בעצם? זה באיזון.
תראי מה זה, כמה יש לנו מים נקיים על פני כדור הארץ, אוויר נקי, כמה יש לנו מקומות נקיים, אין כלום. אתה מתייחס לטבע כאלה, זה תשתית מאוד מאוד חשובה. בטח. שצריך לשמור עליה בצורה מאוד מיוחדת. נכון. איזה עיקרון אינטגרלי אפשר ללמוד ממה שאתה מספר לנו עכשיו? שאם אני נמצא על פני כדור הארץ בחיים, אני חייב לדאוג שאני לא מפריע ולא מאפר את האיזון שיש בין כל חלקי הטבע. להפך, אני כמה שיותר שומר לא להזיק. לדומם צומח חי שבטבע ואז נקרא שאני אכפת לי לשמור את הטבע באיזון. אתם רוצים לשמור על הדומם צומח חי, גם אני, אבל אין לילדים שלי איפה לגור, אז עליהם אתם לא רוצים יש לשמור? יש להם איפה לגור, שיגורו עוד כמה קילומטרים ממני. מה אתה רוצה? ככה אתה תרוס בכלל את הכל, אתה לא תתחשב בשום תשתית טבעית שיש לנו. אתה תתחיל ממש להרוס את העיירות ושדות וכל דבר. אז מה, יהיה באמת ככה, הונג קונג? אנחנו מגיעים למצב שאין לנו בחיים האלו, על ידי האגו שלנו, שום זכות לחיות. לאט לאט אנחנו מתקרבים לזה. לא יהיה לך שום דבר. מה שקודם בנית, ארמונות, כל מיני דברים, חשבת, כן, וכל החלומות שלך, אין כלום. אם אתה ממשיך באגו, אתה יורד לדרגה שפשוט טוב למות מחיי. בוא נעזור עכשיו לכוח השני. אתה בעצם אומר שיש מערכת יותר גדולה מהמערכות הקטנות של ההתיישבויות האנושיות שעליה צריך לשמור לפני שאנחנו בכלל בודקים את הצרכים האנושיים של ההתיישבות שלנו, זה המהות של העניין? ודאי, ודאי. שאנחנו לא נצטייר כמו שעכשיו אנחנו מצטיירים כבר מה עשינו לפני 30, 40 ו-50 שנה. אז מה הקווים האדומים? מה הקווים האדומים? זה בכל מקום יש קו אדום אחר. לא, אבל מה העיקרון שלפיו קובעים את הקו האדום? לא פוגעים בהטבע. לא פוגעים בהטבע. ההתיישבות שלנו על פני כדור הארץ היא צריכה להיות אקולוגית. כמות האוכלוסין גדלה. כל הזמן גדלה. יש יותר ויותר אנשים. בגדול, אם אני מסתכל על פני כדור הארץ, אנחנו צריכים לגור איפשהו. אנחנו צריכים לגור איפשהו. אדוני, אתה יכול להגיד מה שאתה רוצה. אתה, אם תהרוס את הטבע, אתה לא תוכל אחר כך להשלים את זה על ידי אף פעולה. עד כמה זה משפיע על האדם? אם הוא גר בצפיפות או לא גר בצפיפות, זה משפיע עליו? או שזה סתם עניין פסיכולוגי שלנו? אז מה מזה שזה משפיע? אבל זה הרבה יותר טוב אם בכל זאת הוא ישמור על הטבע, הוא חייב על זה. אם הוא לא חושב על זה, גמרנו. אז בסופו של דבר מה שהוא בונה, הוא אחר כך ירצה לברוח מזה. אם נכבד את הטבע באופן שבו אתה כן נשמור על התשתיות הבסיסיות, כמו שאתה תיארת לפני כן, האם נוכל להמשיך להתפתח ולספק את כל הצרכים שלנו? זה, אנחנו צריכים בשביל זה לסדר את החברה שלנו. במה זה תלוי? מה צריך לסדר? שאנחנו לא צריכים להיות 8 מיליארד אנשים. אנחנו לא, אסור לנו להשתמש בפחם ובנפט כמו שאנחנו משתמשים. אסור לנו להשתמש במים בצורה כזאת שלא אכפת לנו מה קורה עם זה. בקיצור, יש לנו כאן בעיה גדולה מאוד. אנחנו הורסים את הדומם צומח וחי שבטבע בצורה טוטלית. אנחנו עד כדי כך שכבר אומרים לנו מדענים, שבעוד נגיד 20-30 שנה, לא יהיה לנו לא אוויר ולא מים ולא כלום. אפשר לצייר מצב אחר שבו בני האדם יחיו על פני כדור הארץ, והטבע יחלקל אותם בצורה כזאת שלא יחסר להם שום דבר? תיתכן מציאות כזו? ודאי שכן. במה היא תלויה? בתנאי שאנחנו על כל דבר ודבר דנים, בודקים, שאנחנו לא פוגעים בטבע. לא פוגעים בטבע. איך נראה, מה יש בדוק איום הזה שאתה מדבר עליו? כי כרגע יש מאבק בין האדם לבין הטבע. אתה מתאר מצב שבו לא חייב להיות מאבק כזה. לא. בעצם יש אפשרות שבני האדם יתקיימו על פני כדור הארץ, בצורה שבאמת הטבע יוכל להמשיך ולחיות, ולהתקיים כן. בצורה שהיא תהיה מספיק נכונה וטובה, ואנחנו גם יהיה לנו מספיק טוב בתוך הדבר הזה. נכון. במה זה תלוי? מה המפתח לדבר? זה תלוי שאנחנו חושבים איך לא לפגום בטבע. ואז מה? אסור לי להוציא זבל מהדירה שלי, כלשהי. כן? גם בשירותים, גם באמבטיה, גם מפח הזבל, מהכל. וסתם לזרוק אותו. אני צריך לחשוב מה אני עושה. למה אני עושה את זה היום? למה אנחנו מתנהלים ככה? הרי כולם ערים לזה שיש מערכת יותר גדולה מאיתנו. אנחנו אגואיסטים, ולא חשוב לנו מה שיקרה. לא חשוב. אני מוכן לזרוק את הכל מחוץ לחצר שלי, לחצר של השכן, ובכלל לא חשוב לי. ובן אדם לא רואה כמה צעדים קדימה, הרי בסוף זה גם פוגע בו. לא, אדם לא יכול לראות את זה. למה? מה חסר לאדם? הוא האגואיסטי, הוא לא רואה יותר מהיום. ויותר ממה שהוא מזיק היום ולעצמו. אמרת קודם, אנחנו לא צריכים להיות 8 או 9 מיליארד. אז מה נעשה? אנחנו, יש בני אדם, מה נעשה? גם זה אנחנו עשינו בגלל שאנחנו לא חשבנו. מה אנחנו נעשה עם כמה, מספר אנשים? איך אנחנו נספק להם כל מיני דברים? איך אנחנו ננקי אחריהם מים ואדמה ובכלל כל הדברים האלה? אז מה צריך, להגביל את הילודה? יכול להיות שכן, אני לא יודע, אבל אתה צריך לקחת את זה בחשבון, שנצטרך לנקות אחריך, לסדר בשבילך, וכו' וכו' וכו'. למה הטבע לא מגביל את כמות הנמלים? כי הם נמצאים באיזון עם הטבע. לא יותר ולא פחות. הם מתרבים עד כמה שטבע מרשה להם, וזה עד כאן. ובני אדם?
בני אדם עושים בצורה מלאכותית מה שבא להם. אז הבעיה פה זה המלאכותיות? זה מה שהורס את מערכת היחסים בינינו לבין הטבע? כן. אז מה, הרב לייטמן, חזרים לתקופת המערות? למה שלא? לא יודע, אולי... אם אנחנו לא יכולים אחרת, רגע, רגע, תסתכל קצת קדימה. אתה עכשיו גומר עם כל החיים על פני כדור הארץ. לא יהיה לך לא עוד מים ואוויר ומקורות אדמה, כן, מתכות למיניהם, דלקים, זהו, אתה מוציא מהאדמה כל מה שאפשר. מה תעשה אחר כך? זה לא אכפת, לא אכפת לי, אתה אומר. אז אומרים לכם מדענים, זה כבר לא שלא אכפת לי. זה עכשיו, מה שאתה עושה היום, זה בטוח בעוד 20 שנה, מקסימום 30 שנה. זה יחסר לצאצאים שלך. מה זה 30 שנה? אם היום אתה מוליד ילד, בגיל 30, אין לו מים, אין לו אוויר, הוא צריך לבנות מערכות, אין לו נפט אולי, אין לו כלום, מה אתה עושה? למה? נוח לי עכשיו, לא אכפת לי מה שיהיה. כן, הנקודה ברורה. הרב לייטמן, הדיון מרתק, הזמן שלנו נגמר. מה העיקרון האינטגרלי החשוב ביותר שלימדת אותנו היום? אנחנו צריכים להסתכל על החיות, וכמו שהם לא הורסות את הטבע, גם אנחנו אסור לנו להרוס את הטבע. ניקח את זה למחשבה. תודה רבה לך, הרב לייטמן. תודה לך, יעל. תודה גם לכם שהייתם איתנו. חיים חדשים, תשומת לב. כל טוב, להתראות.